ברשות כל הקהל הקדוש, ולכל כולנו, ברכה ושמחה וישועה, וסייעתא דשמיא גדולה. אולי בקיצור לומר כמה מילים לחיזוק שבעזרת השם יהיה לתועלת ולזכות בשמיים על כל הקהל הקדוש, יהיה הצלחה וישועה מרובה. אנחנו רואים דוד המלך אומר בתהילים, 40 שנה אקוט ודור, ואומר עם תועל לבבי. דוד המלך אומר על בני ישראל שהיו במדבר דבר קשה ביותר. דוד המלך אומר שעם ישראל במדבר היה עם תועל לבבי, עם תועל בלב, צריך להקשות קושייה. על דור המדבר כתוב דור דעה, דור של חכמים, דור של צדיקים, דור של קדושים. ואפילו חז"ל אומרים, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן עוזי במראה מרכבה. יחזקאל הנביא, הוא אמר את הנבואה הגדולה על כיסא הכבוד ועל הקדוש ברוך הוא. וחז"ל אומרים, שפחה, גויה, מהכנענים, מהמצרים, שהיו עם בני ישראל, ראתה נבואה על ים סוף, מה שלא ראה הנביא הגדול ביותר בעם ישראל. ואנחנו רואים בני ישראל 40 שנה אכלו את המן, המן היה מלך אוכל של מלאכי השרת, עם ישראל היו צדיקים, קדושים, טהורים, משה רבנו, אהרון, יהושע בן נון, 70 זקנים, כל הקדושים שהיו עם עם ישראל. איך אפשר שדוד המלך אומר על הדור הקדוש הזה, עם תועה לבבם, עם תועה, עם תועה שהלב שלו תועה. איך אפשר להגיד כזה דבר? חשבו לומר יסוד שהוא יסוד חזק ביותר. יש שתי סוגים בחינוך של אנשים. יש סוג שנקרא חינוך, ויש סוג שנקרא מילוי. מה הפירוש חינוך ומה הפירוש מילוי? יש אדם שהמידות שלו מחונכים. אדם שמתנהג טוב, אדם שהוא ירא שמיים, אדם שהוא הולך בדרך טובה ומתנהג בדרך ישרה כי הוא מחונך טוב. יש אדם שהוא לא מחונך, אלא מה מעולה. כמו שיש מכשירים שממלאים אותם, וכל עוד הם מלאים הם מתפקדים, נגמר המילוי, הם מפסיקים לתפקד, כך יש אנשים. הם מתנהגים טוב כי מלאו אותם להתנהג טוב. מתי שנגמר המילוי, הם מפסיקים להתנהג טוב. יש אדם מחונך שככה הוא מתנהג. יודע שבבוקר הוא קם, הולך להתפלל, מתנהג ביושר, מתנהג בהגינות, לא פוגע באף אחד, לא גונב, לא גוזל, הולך בדרך ישרה. זה דרך טובה. זה אדם שהוא מחונך בדרך טובה. יש אדם, תקופה הוא מתנהג טוב, תקופה לא מתנהג טוב. תקופה מתפלל, תקופה מפסיק להתפלל. תקופה מכבד אנשים, תקופה פוגע באנשים. תקופה יש לו שלום בית טוב עם אשתו, תקופה אין לו שלום בית טוב עם אשתו. למה? כי הוא ממולא. נגמר המילוי, נגמר המילוי של האדם, הוא חוזר להיות מה שהוא. יש אותו דבר בעל תשובה. בעל תשובה, תקופה בעלייה, פתאום נופל. למה נפל? כי גם התשובה שלו היה מילוי. הוא התחזק ממשהו, הוא ראה איזה משהו שחיזק אותו, הוא התחזק במילוי. נגמר המילוי, נופל הכל. ככה בשלום בית. יש אנשים שיש להם שלום בית, אחר כך נופל הכל. למה? כי בהתחלה היה מילוי, היה לו אינטרס ממשהו בשלום בית. נגמר האינטרס, נופל הכל. נגמר המילוי, נופל הכל. לכן האדם צריך לדעת שהחינוך שלו צריך להיות חינוך אמיתי, לא מילוי. מילוי נגמר, נגמר הכל. אדם שממולא ומתפלל והכל רק ממילוי, נגמר המילוי, נופל הכל. אדם שטוב עם חבר כי זה משתלם לו וזה מילוי, נגמר המילוי, נופל הכל. אסור שהדרך של האדם יהיה מילוי, אלא צריך שיהיה חינוך אמיתי מהשורש, מהיסוד, שהחינוך שלו, שהדרך שלו תהיה דרך אמיתית. כך גם חינוך הילדים. לפעמים מקלקלים את הילדים, רוב הילדים מקולקלים. למה? כי ממלאים אותם בשוחד. האבא רוצה לנוח והאימא ביום, הילד צועק, נותנים לו מתנה, נותנים לו שוחד, תשתוק, ממלאים אותו בשוחד. אחרי כן חוזר להתנהג לו טוב. משחדים, מגדלים את הילדים מקטנות בשוחד, במילוי. החינוך צריך להיות חינוך אמיתי, חינוך טוב מהשורש, מהיסוד, שמהיסוד יהיה חינוך טוב. ולא דבר מילוי שמתחיל ונגמר ונגמר ומתחיל, אלא יסוד, שהיסוד החינוך יהיה טוב ביותר. זה מה שאומר דוד המלך בתהילים, 40 שנה אקוט ודור, ואומר עם תועה לבב. ומה הפירוש? עם ישראל היו תועה לבב כמו ממולים.
היו רואים נס, היו מתחזקים, מתקרר הנס, נופלים. עוד פעם היו רואים נס, מתחזקים, נופל, נגמר הנס, יורדים. לכן, הדרך שלהם היה כמו אנשים ממולים. יצאו ממצרים, היה נס, כולם התחזקו, ראתה שפחה על הים, שלא ראה יחזקאל בן גוזי, התמלאו, היו חזקים. עבר תקופה, נגמר המילוי, עבדו את העגל. עוד פעם היה נס, ראו איך מתים אנשים, ראו דברים מפחידים, התחזקו. נגמר, התחילו לפקוט, רוצים בשר. הקדוש ברוך הוא עשה נס, היה בשר, נגמר, התחזקו, עוד פעם עליות, ירידות, עליות, ירידות. על זה אומר דוד המלך, 40 שנה, מה עם ישראל הראו על עצמם? עם טועה לבב, וכשהלב שלהם טועה, הלב שלהם מתמלא, ולא חינוך אמיתי. היו דור דעה, דור של צדיקים, דור של קדושים, אבל מתמלאים. נגמר המילוי, יורד, עוד פעם מתחזקים, יורד. אדם צריך לעבוד על עצמו, עבודה חזקה. כמו רבי שמעון בר יוחאי, שאומרים עליו, נעשה אדם נאמן בעבורך, הקדוש ברוך הוא רצה שאנשים בעולם הזה יהיו כמו רבי שמעון בר יוחאי. אין להתמלות ולרדת, להתמלות ולרדת. דרך, כל הזמן אותה דרך. טוב, השמחים בטוב. רע, שמחים ברע. הדרך היא אותה דרך כל הזמן. אתה עכשיו עצבני, תפגע באנשים? לא, אין לך זכות. אתה צריך תמיד להתנהג כמו שאתה. עכשיו אתה בחיזוק, אז אתה מתנהג טוב, כל הזמן תתנהג טוב. זה נקרא חינוך אמיתי. חינוך אמיתי לחנך את הבית, את הילדים, ואדם לא יאמר, אני אחנך את עצמי ויעזוב את כולם. תחנך את עצמך, תחנך את אשתך, תחנך את הילדים שלך, ואתה תהיה דמות טובה לכולם. מתי שתהיה דמות טובה לכולם, כולם יהיה טוב. מתי שאתה טוב, אתה משפיע טוב. מתי שאתה רע, אתה משפיע רע. תשתדל ללכת בדרך טובה, תשתדל להיות מחונך, תשתדל שאתה תהיה מחונך. אדם צריך להיות מחונך ולחנך את עצמו בכל גיל. לא רק מתי שילדים מחנכים ילדים, אלא גם אדם מבוגר צריך לחנך את עצמו. אין סוף לדעת, אין סוף לחינוך, אין סוף לנימוס, אין סוף ליושר ואין סוף להגינות. כמה שאתה הגון אתה יכול להיות יותר, כמה שאתה ישר אתה יכול להיות יותר, כמה שאתה חכם אתה יכול להיות יותר, כמה שאתה צדיק אתה יכול יותר להיות צדיק. זה עבודה מתמדת, כמה שיותר מסדרים וכמה שיותר מזכחים נהיים יותר טובים. השכל זה דרגות, גמרת דרגה, יש עוד דרגה לשכל, גמרת עוד דרגה, יש עוד דרגה לשכל. כמה שיותר תהיה טוב, אתה יכול לעלות עוד דרגה ולהיות יותר טוב. כך בירת שמיים, כך בעבודת השם, כך בין בעל ואישה, כך בין חברים, כך בין שותפים, כך בין כל העולם. לכן אדם צריך לעבוד על עצמו, להיות מחונך ולא להיות ממולה. ממולה נגמר. חינוך זה דבר מתמיד לכל הזמן. אדם צריך להיות יציב כל הזמן, אותו דבר, יציב, חזק, לעמוד איתן יציב בכל דרך שלו. מתי שאדם יציב והולך לאורך זמן, זה הדבר הטוב ביותר. מתי שאדם הוא לא כל הזמן לאורך זמן הולך אותו דבר, זה הדבר המסוכן ביותר, וזה הדבר הלא טוב ביותר. תשתדל כל הזמן להיות לא יותר מדי שמח ולא יותר מדי עצוב. הרמב״ם אומר, תלך בדרך האמצע. תלך כל הזמן בדרך של האמצע, בדרך האמיתית, בדרך הישרה, ואז יהיה לך עשייתה דשמיא גדולה. קדוש ברוך הוא ייתן לכולנו יום מבורך, יום של הצלחה. קדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם של כולנו לטובה ולברכה, ונזכה לאור גדול ולישועה מרובה.